בהרצאות שלי אני מגיע למקום שאני מספר על כך שפיקדתי על חיילים, כערבי, פיקדתי על חיילים יהודים בצבא הגנה לישראל. כדי להראות להם שהשקר האפרטהייד לא קיים, משום שיש אפילו ארגונים כמו אמנסטי אינטרנשיונל שמגדירים אותי כערבי שחי בישראל, כחי תחת משטר אפרטהייד. אבסורד, באמת טענה מגוחכת. וכשאני אומר את המשפט הזה, בהרצאות שלי הקהל מחולק לשלוש קבוצות, האנטי-ישראלים, הפרו-ישראלים וה-50-50, שזה אגב הקבוצה החשובה ביותר דרך אגב. בדרך כלל ברגע הזה בהרצאה שלי, בגלל שאני אומר להם שאני כערבי פיקדתי על חיילים יהודים בצבא הגנה לישראל, הם אומרים לי, אתה פרייר, משום שברגע האמת, היהודים יזרקו אותך לאלף עזאזל כשלא יהיה בך שימוש. אז אני אומר להם, באיזה חוצפה אתה אומר את זה? כשבאמת, הייתה לפי התזה שלך, כן? ולפי הרעיון שלך, הייתה הזדמנות ליהודים לזרוק אותי, משום שבמלחמת לבנון השנייה נפצעתי מאוד קשה ניב. ושם לא היה בגלל יותר שימוש. אבל מה? חבריי, חייליי ואחיי, שמו אותי על הלונקה, על הכתף שלהם, ותוך סכנת אש הצילו אותי. וכשזה מגיע למצב הזה, וכשה-50-50 רואים סיפור שקורה לי מהעיניים שלי, אף אחד לא יכול לערער על זה.